יונדאי קונה, שנת 2025, יש לנו פה התקנה של מצלמה דרך קדמית ואחורית. זאת היא המצלמה האחורית שלנו, יושבת פה, מצלמה קטנה, יושבת בהתקנה נקייה, התקנה אסתטית, כמובן שום חוט לא מבצבץ. בנוסף יש לנו פה את המצלמה הקדמית, שיושבת כמו שצריך, לא מפריע לשום דבר מתא הנהג. הכל עובר בצמות המקוריות של הרכב. יש לנו פה חיבור לבית פיוזים. מצלמה יודעת לצלם גם כשהאוטו כבוי, עם רגישות זעזועים. אפליקציה בעברית לצפייה והורדה של סרטונים, זה המצלמה הקדמית שלנו. נעבור למצלמה האחורית. זאת היא המצלמה האחורית. כמובן, צפייה והורדה של סרטונים, הכל מתבצע לנו דרך האפליקציה, בעברית מלאה, ללא שום בעיה. מעוניינים גם? צרו קשר 055-244-7449. נר יקר, מערכות לרכב.